אני קורסת. אני בחוסר ודאות. כל הזקה היא סיוט. אין לי רגע אחד של שפיות. אני אבא לילד עם צרכים מיוחדים. ילד שחייב השגחה תמידית. ילד שלא מסוגל לשבת בחוסר מעש. תעזרו לנו. רק בזכותכם. נוכל לעבור את זה. תוכנית גדולים במדים מעניקה טאבלט לילדים עם צרכים מיוחדים ביישובי העוטף. עבורם זה אוויר לנשימה. בתרומה של 180 שקלים בלבד. עוד ילד מיוחד יקבל טאבלט. חפשו בפייבוקס גדולים במדים או חייגו כוכבית 4581.